הרבנים, אני רוצה לומר כמה נקודות למחשבה לגבי קורבן פסח. אנחנו מורגלים בדברי רבי יצחק מתוך רש"י ראשון על תורה, שלכאורה היה צריך להתחיל מהחודש הזה לכם. אבל החודש הזה לכם, לפי מיטב הבנתי, זאת מצווה שמוטלת על בית דין. משה ואהרון לצורך העניין הם בגדר בית דין. אבל המצווה הראשונה שכל ישראל כולם בפועל מצווים, זה קורבן פסח. זאת אומרת, הקידוש החודש הוא לקראת קורבן פסח. ואני חושב שזאת לא נקודה טכנית רק של הזמן. זאת נקודה מהותית, זאת אומרת שבדבר הזה, בקורבן פסח, נחרטת הברית עם הקדוש ברוך הוא. זה לא במקרה. זאת אומרת שהקורבן הזה הוא קובע התקשרות הבלתי אמצעית, הנצחית, בין ישראל וקדוש ברוך הוא. באיזה מובן קורבן פסח הוא קורבן בברית הדברים? יש הרבה דברים מפורסמים. לא רק שברית מילה ופסח זה שתי מצוות עשה שהמבטל אותם דינו קרה. לא רק שכל הרי לא יאכל בו. למשל, הגמרא מעלה כאהבה אמינה שגר שמתגייר בחודש טבת יעשה קורבן פסח. אז, למה? כי הוא מצטרף עכשיו לכלל ישראל. אז למסקנה הגמרא אומרת לא. הוא קרב, באמת הקורבן הוא בסופו של דבר יעשה פסח כמו כולם. אבל עצם האהבה אמינה, מה היא מלמדת? לכאורה הברית יש בה שתי קומות. האחת, זה ההתקשרות של כל אדם מישראל עם כל כלל ישראל. והדבר השני, זה כל כלל ישראל עם הקדוש ברוך הוא. זה שתי הקומות שהם שני צדדים של אותו מטבע. עד כמה זה קורבן יחיד בפשטות הפסוקים, שלהלכה הוא גם קורבן ציבור לענייני שבת ואחרים, כי כל מהותו זה לצרף את היחיד עם הציבור. זאת המהות של הדבר. מי שיבחן את הפסחים לאורך התנ״ך כולו, יגלה לפי עניות דעתי שני מאפיינים מרכזיים. האחד, זאת הנקודה הזאת של הראשוניות. זה לא במקרה שגם במשכן, גם אם נחלקו התנאים והראשונים, האם חנוכת משכן באלף או בחטא, אבל הקורבן המשמעותי הראשון, הכללי, הציבורי, זה קורבן פסח, גם בשנה השנייה. אצל שבי ציון, אני מזכיר, השלמת העבודה של בניין הבית הייתה בג' באדר. אז מהו הקורבן הציבורי המשמעותי הראשון שהוקרב? ללא ספק, בפסח. זה דבר ברור. עצם העובדה שיש פסח עם הכניסה לארץ, שיש בו גם כריתת ברית עם הארץ, זה רק מלמד יותר מכל שעצם הכניסה לארץ, מעבר לברית המילה, שהיא תנאי כמובן בפסח, אבל גם הכניסה לארץ, זה פסח, זה הדבר הראשון לפני הכל. והמאפיין השני, זאת העובדה שזה בא אחרי ביאור עבודה זרה. בהרבה פסוקים, העבודה זרה היא מוגדרת כזנות. כן? לא תטרו אחרי אברהם ורניכם, אשר אתם זונים אחריהם. זנות זה אישה אחרת. ברית זה רק עם הקדוש ברוך הוא, עם אף אחד אחר לא. זה מאוד בולט, קודם כל בפסח מצרים, מה שקרוי בפינו פסח מצרים, שאני מזכיר כמה אפשר להגדיר את זה כקורבן, אין שם לא מזבח ולא כהן ולא עזה דמים במובן הרגיל של המילה. צד שני יש נותר, יש עזה דמים על המשקוב המזוזות, אז כביכול הבית הוא בבחינת מזבח. אז זה דבר ראשון, שעשה של המצרים הופך להיות עבודה. אבל יש פסוק מופלא בסוף, כמעט בסוף דברי הימים, בקשר לפסח יאשיהו, שאומר, לא נעשה פסח כמוהו מימי שמואל הנביא. כך כתוב. מי שיעיין בספר שמואל, אין פסח כזה. לפי עניות דעתי, בפרק ז' שם, אחרי ששמואל מבאר את כל העבודה הזרה של מאות שנים של תקופת השופטים, ולפני המלחמה השנייה באבן עזר, שם הפסח ההוא. חזקיהו, זה אחרי שאחז בנה מזבח לאלוהי דמשק במקדש. יאשיהו, זה אחרי שהמלך מנשה עשה צלם בהיכל, אחרי שהמלך עמון המשיך את העבודה הזאת. יאשיהו עושה פסח ככינוס של כל ישראל, תוך כדי, אחרי שהוא ביאר את העבודה זרה. לכן אני מסיים בכך שבעצם יש נקודה מאוד מאוד עמוקה בזה. זה לא רק הברית הראשונה, זה לא רק המצווה הראשונה שהפכה את עם ישראל לעם השם, ולכן נכרתה הברית, אלא כל הראשוניות לאורך הדרך, וכשזה בא אחרי עבודה זרה, זה בא להגיד, כריתת הברית היא רע עם הקדוש ברוך הוא, מאז ומעולם וגם לדורות.
אמן.